שלום לכולם, וברוכים הבאים לתוכנית השנייה של מהות אמיתית. שמי טליה פרנקל, ואני מאושרת להיות כאן עבורכם, ממקום של שליחות ואהבה. חשבתי שבפעם השנייה כבר לא יהיו פרפרים בבטן, אבל אני כל כך נרגשת כל פעם מחדש מלעורר, מלהזכיר לנו מי אנחנו, את מהותנו האמיתית, שכנראה הפרפרים האלה היו לי בני לוויה קבועים בתוכנית הזו. אני צריכה פשוט להתרגל. רגע לפני שאנחנו מתחילים, בואו ניקח נשימה עמוקה וניתן לכל האוויר לצאת. וניקח עוד נשימה כזאת, והאוויר יוצא לאט לאט. ובואו ניצור כוונה בנשימה הבאה, לתת לכל מה שאינו רלוונטי לכאן ועכשיו, לצאת בנשיפה. עניינים של היום, עניינים של מחר, מה צריך לקנות בסופר, מי אוסף את הילדים. בואו ניתן לכל זה לצאת בנשיפה, וניכנס לשקט בתוך עצמנו. נגדיל את המרווח שבין המחשבות שלנו, ונפנה מקום לידע חדש להיכנס. יופי. בואו ניקח עוד נשימה כזאת. ואוויר יוצא לאט לאט. וניכנס לשקט בתוך עצמנו. נרפא הכל. נאפשר לגוף לנוח. לרגשות לנוח. למחשבות לנוח. אפשר להגיד בלב, אני במנוחה עכשיו. אני נח, אני נחה בשלום. אני נח, אני נחה באהבה. אני נח, אני נחה באלוהים. וננוח. יופי. בתוכנית הקודמת דיברנו הרבה על השלכות, על כך שהאגו אוהב להשליך מעצמו החוצה, מעצמנו החוצה, על אחרים ועל העולם, ועל כך שהמציאות החיצונית בעצם משקפת את הפנימיות שלנו. כלומר, אם תתבוננו בנסיבות חייכם, במקומות בהם קיים פער בין מצוי לרצוי, זה עשוי להביא לכם הרבה תובנות לגבי מערך האמונות שלכם, הפחדים שלכם, וחלקים בעולם התוכן הפנימי שלכם המבקשים ריפוי ושינוי. העולם הפנימי הזה שלנו, של כולנו, מורכב מחלק מודע ומחלק לא מודע. החלק הלא מודע מכיל בתוכו לא מעט פיסות מידע ותוכנות, כמו אמונות, פרדיגמות, פחדים, דפוסים ועוד. מאיפה הם באים? אספנו אותם בחיים האלו, קיבלנו אותם באופן גנטי, והם גם קיימים בנו ממסע הנשמה שלנו. כל התכנות הזה, בגווניו השונים, מנהל אותנו ואת איך שחיינו נראים. לרוב בלי שאנו מודעים לקיומו, ולאופן בו הוא משפיע על נסיבות חיינו. חלק לא מבוטל מחיי, כך אני חייתי. אותו חלק לא מודע, רק רוצה בטובתנו. הוא פשוט לא יודע להבדיל בין טוב ורע, בין מיטיב ללא מיטיב. מבחינתו, מה ששמנו בתוכו, זה מה שאנחנו רוצים, ומזה יביא לנו עוד. כלומר, אם נחשוב חוסר, יהיה עוד חוסר. אם נחשוב יש, יהיה עוד יש. אם נאמר כל הזמן שהחיים קשים, אז גם נאמין שהם קשים, והם אכן יהיו קשים. אם תתבוננו במחשבות שלכם, ממש תתבוננו בהם, זה ייתן לכם אינדיקציה טובה לגבי האמונות שלכם. ובמקום להשקיע מחשבה על מה אתם לא רוצים שיקרה ולדאוג, שילחו לזה אהבה, ראו את זה כבר פתור,
תנו אמון. והחלק הלא מודע שלכם, שיכולת ההשפעה שלו על חייכם גדולה מאוד, יביא לכם אהבה ופתרונות במקום עוד סיבות לדאגה. לא עדיף? מה זה אומר להיות מאסטר של המחשבות שלנו? תחשבו על זה לרגע, אני אגיד את זה שוב. מה זה אומר להיות מאסטרים של המחשבות שלנו? זה אומר לחשוב אמת על אף מראית עין שמראה לנו אחרת. זה אומר לחשוב אמת על אף מראית עין שמראה לנו אחרת. כי אנחנו בוחרים את המחשבות שלנו ולא הן אותנו. הדרך הכי טובה להחליף חוויית חוסר בחוויית יש היא לתת ממה שנדמה לנו שחסר לנו. חסרה לכם אהבה בחיים? תנו אהבה. תנו אהבה. קודם כל לעצמכם וגם לאחרים. זה יזכיר לכם שיש לכם אהבה לתת ואתם אהבה. והנה, יש לכם אהבה שממלאה אתכם. וככל שתיתנו אהבה, תהיה לכם עוד אהבה לתת. ככל שתיתנו אהבה לעצמכם, החלק הלא מודע שלכם יבין שבעצם אין מחסור ויש אהבה. ועוד אהבה תיכנס לחייכם. עוד אהבה. בתוכנית הקודמת דיברנו על כך ששינוי אמיתי מתחיל מבפנים, ואני רוצה להעמיק בזה היום. אם ברצוננו לחוות שינוי של ממש בחוויית החיים שלנו, עלינו לקחת את כל זרקורי האור שאנו מופנים כלפי חוץ, ולסובב אותם פנימה לתוך עצמנו, ומכאן לשנות. אין אשמים בעולם הזה, לא אחרים וגם לא אנחנו. כולנו עושים תפקיד, זה עבור זה, למען הגדילה שלנו ברוח. אנו 100% אחראים על חיינו. ואם נסכים להתבונן מתוך אחריות אישית, נטולת שפיטה, על עצמנו והעולם, נגלה שגלום בתוכה חופש בחירה מלא ושלם. שלקיחת אחריות על חיינו ממקום של חופש בחירה ונכונות לעבודה פנימית, זהו אחד המפתחות המשמעותיים ביותר כדי לחוות חיים מאושרים, כדי לצמוח מתוך שמחה, כדי להשתחרר מדפוסים שאינם מטיבים לנו יותר, ולחוות את כל הטוב והיופי והג'וי שיש לעולם המציאות הפיזי להציע לנו. עכשיו תראו, אני יודעת שזה די מעצבן לגלות שאין את מי להאשים יותר בצרות שלנו. לא את בני הזוג, לא את האקסים, לא את ההורים, לא את הבוס, לא את מנהל הבנק, לא את העולם שהוא קשה ואכזר, וגם לא את אלוהים. זה כל כך קל יותר שיש על מי לכעוס ואת מי להאשים. אוף. חלק לא מבוטל מחיי, כך התנהלתי, האשמתי את כולם. אבל האם זה באמת הקל עליי? לא. זה רק מילא אותי באנרגיה שלא איתי ועימי. שימלא אותי וגרמה לי כאב וחוסר אונים. אנו מסתכלים על עצמנו, על אחרים ועל העולם דרך עיני העבר שלנו. כל אדם שאנו פוגשים לראשונה, עוד לפני שהחלפנו אותו מילה, רק מעצם הכניסה שלו למרחב שלנו, כבר החלטנו אם אנו מחבבים אותו או לא. אם הוא אדם טוב או לא. מיד מתעוררים בנו רגשות, מחשבות ודעות לגביו, וכבר נדמה לנו שזהו, אנחנו יודעים עליו הכל, כבר הבנו מי הוא ומה הסיפור שלו. ואם גם קוראים לו שמוליק, ובעברנו נפגענו מאדם בשם שמוליק, אז בכלל אין לו סיכוי איתנו. מיד כל הפגיעות והכעס על השמוליק הישן מושלכות על החדש. מכירים את זה? מתי פגשנו אדם וראינו אותו לגמרי נקי, כפי שהוא, בלי שהשלחנו עליו את כל כאב העבר שלנו, אלא ראינו אותו כפי שהוא באמת. תחשבו על זה לרגע.
מה זו בעצם דעה מוקדמת, לטוב או לרע? זה לראות את האחר דרך פילטר, דרך עיניים שראות את מה שהן בוחרות לראות, ולא את מה שבאמת עומד מולי. וזה תקף, הן לגבי מפגשים בין אישיים, והן לגבי מפגשים עם מצבים בחיים, נסיבות חיים. כמה מכם, כשנכנסת שיחה ממספר חסוי, עונים לטלפון, בלי בעיה, ולכמה מכם מיד מתכווץ משהו בבטן? אולי זה מהבנק, אולי זה מהעבודה, שם ישיבון יענה. למה זה? כי אנו מביאים לכל מפגש את ההיסטוריה שלנו, ההיסטוריה האישית שלנו, ההיסטוריה הגנטית שלנו, ההיסטוריה הנשמתית שלנו. אנו מביאים לכל מפגש את הפחדים שלנו, את הכאבים שלנו, את כל החלקים בתוכנו שמבקשים ריפוי וקוראים לאהבה בתוכנו. אבל יש דרך אחרת לפגוש את מי ואת מה שעומד מולנו, שלא דרך ראיית העבר, אלא באופן נקי לחלוטין. אז מה באמת עומד מולי? ואיך נוכל לראותו כך, שלא בדרך של השלכות? על השאלות הללו נרצה לענות ביחד בשידורים הללו. ומראש, אני מזמינה אתכם לבוא למסע הגילוי הזה עם ראש פתוח, עם סבלנות, עם רצון, עם נחישות והתמדה, ועם סלחנות וסבלנות לקצב האישי שלכם. תהיו עדינים עם עצמכם, תהיו עדינים ככל שתוכלו. אבל אני רוצה שתדעו שאין אדם המחפש אחר האמת ולא ימצא אותה, כי היא בתוכנו, והיא רוצה שנגלה אותה, והיא רוצה שנזכר בה. זה יכול לקרות ברגע אחד של הערה, וזה יכול להיות תהליך של גילוי מחדש, כל יום עוד קצת ממנה, ועוד קצת. אז בואו ניקח לרגע את אותו שמוליק בתור דוגמה. שמוליק במהותו האמיתית, הוא יציר בריאה של אור ואהבה, ניצוץ אלוהים מקודש, חף מכל אשמה. הוא אהוב ללא תנאי על ידי אנרגיית הבריאה, שכולה אהבה טהורה. הוא ישות רוחנית, רב-ממדית, שמתקיימת במימד חסר גבולות של זמן ומרחב, אשר בחרה לחוות בתור שמוליק מציאות חיים פיזית בגוף, בעולם תלת-ממדי, ובאמצעות הגוף לחוות התנסויות, ללמוד שיעורים ולגדול ברוח. כל מפגש וכל התנסות בחייו יכולים לקדם אותו בדרכו אל מטרות אשר שם לו עוד לפני שבחר לבוא לחיים אלו. כי אנו נשמות במסע, מסע של למידה, מסע של התפתחות. אבל מה קורה? השיעורים שדופקים בדלת בהתחלה מקישים חלש, חלש, ולא תמיד הוא שומע אותם. אחר כך הם מקישים יותר חזק, אבל גם אז לא תמיד הוא שומע. ולפעמים הם נאלצים לבוא בכל הכוח עם פטיש. זה כבר שלב שבו היקום מטלטל אותו להתעורר. ככל שאנו מעלים את רמת המודעות שלנו, מנקים מתוכנו את הרע של האגו, של הכעסים, של השפיטה ושל כל אנרגיה מתדר נמוך, אז אנו מסוגלים לשמוע את אותן לחישות רכות ואוהבות של ההדרכה שלנו, של אנרגיית הבריאה, של היקום, שמכוונות אותנו אל עבר נתיב של צמיחה מתוך אהבה ושמחה. אמנם באנו הנה ללמוד ולהתפתח, אבל זה לא חייב להיות קשה. ואני אומרת זאת אחרי שרוב חיי התפתחתי דרך חוויות קשות. דרך כמה וכמה פטישים שדפקו בדלת וגם שברו אותה. היום אני יודעת שאפשר אחרת. שאפשר להתפתח ולצמוח באהבה. שאפשר לזהות את השיעור ואת הלמידה מזמן אמת,
ולבחור למידה מלאה, מתוך חסד ורוך וקסם וחדווה ואהבה, וכל אחד יכול. אז בואו ניקח עכשיו הפסקה קטנה ותכף נחזור. עיניים רואות את הכל, יודעות בי לשאול, ולא מאתמול מביטות עיניים את כל הצבעים שיש שם בפנים, תמונות ומילים מביאות עיניים. עיניים צוחקות בפנים, שנים על שנים, ואיך לפעמים מלטפות עיניים. לאט נפתחות כמו שני חלונות, אמת וסודות מספרות עיניים. היו ימים שלא חשבתי שאפשר, ראיתי איך הכל נשמט מהידיים. או לא, או לא. עיניים פתוחות או סגורות, קטנות או גדולות, דמעות שזולגות מבקשות עיניים. התגעגעתי כל כך, אז הייתי מוכרח גם אם רק לשנייה לראות אותך עיניים. עיניים צוחקות בפנים, שנים על שנים עיניים. התגעגעתי כל כך, אז הייתי מוכרח גם אם רק לשנייה לראות אותך עיניים. היו ימים שלא חשבתי שאפשר, ראיתי איך הכל נשמט מהידיים. או לא, או לא. עיניים חשבתי שאפשר, ראיתי איך הכל נשמט מהידיים. או לא, או לא. עיניים דמיינו לרגע את שמוליק, שכולו הוויה זוהרת של אור, וסביבו מעטפת גדולה. המעטפת הזו מייצגת את כל מערך האמונות שלו כלפי עצמו, את הבלבול שלו לגבי מי הוא באמת. בואו לרגע נדמיין את זה שוב. שמוליק, הליבה שלו, כולו הוויה זוהרת של אור, וסביבו מעטפת גדולה
שמייצגת את כל התפיסה שלו לגבי עצמו, את הבלבול שלו לגבי מי הוא באמת. ובואו נשים את האצבע עכשיו בנקודה כלשהי על אותה מעטפת, ונקרא לנקודה הזו למשל שיפוטיות או ביקורתיות. ועכשיו נשים את האצבע על נקודה אחרת על גבי המעטפת, ונקרא לה למשל כעס או חוסר ערך עצמי, וכן הלאה. הבנו, אני חושבת. עכשיו דמיינו שמחוץ לאותה מעטפת נמצא העולם שבו שמוליק מתהלך בתוך אותו כלי פיזי הקרוי שמוליק, שבעצם הינו ניצוץ אלוהי, חף מכל אשמה, מקודש, אבל שכח שהוא כזה, ומאמין שהמעטפת סביבו היא המייצגת את מישהו באמת. אתם יודעים מה אז קורה? אותו חלק של ביקורתיות בתוכו מושלך החוצה אל העולם. והיכן שהוא נפגש עם העולם, מה הוא רואה? תדחשו. כן, הוא רואה ביקורת. היכן שהוא נפגש עם העולם, הוא חווה ביקורת כלפיו. עכשיו בואו ננשום לרגע ונרגע, כי זה לא חייב לקרות כל יום, כן? התדירות של זה והעוצמה של זה תלויות במידת המשקל והמשמעות של אותו חלק פנימי. החלק הפנימי הזה בסך הכל קורא לאהבה, מבקש ריפוי. ייתכן שהוא מייצג ביקורת עצמית, ייתכן שהוא מייצג ביקורת של שמוליק על אחרים, וייתכן שהוא מייצג אירוע בעברו בו אדם אהוב ביקר אותו וזה נחרט בתודעתו, ואולי אפילו יצר תכנות לא מודע בתוכו של אני ראוי לביקורת, מגיע לי שיבקרו אותי, אני לא טוב מספיק. אם זה קיים במרחב שלו, זו הזמנה להביט פנימה ולבדוק. עכשיו פשוט דמיינו קרן שמוקרנת מאותו חלק על גבי המעטפת שלו החוצה אל העולם, נשברת ומוחזרת חזרה על שמוליק. מה אז קורה? אז שמוליק פוגש ביקורת ורואה עולם ביקורתי, וזה לא נעים לו. למה זה קורה? למה הוא פוגש את זה בחייו? כי העיניים דרכן הוא מתבונן, מביטות על העולם מתוך אותו חלק כואב בתוכו. אנחנו רואים את מה שאנחנו בוחרים ברוח לראות, למען הריפוי שלנו. אני אומר זאת שוב. אנחנו רואים את מה שאנו בוחרים ברוח לראות, למען הריפוי שלנו. ברגע ששמוליק יסכים לרפא את הביקורת בתוכו, הוא יפסיק לפגוש אותה בחוץ. הוא לא יצטרך יותר את אותן מראות שישקפו לו, היכן הוא בתוכו מבקר את עצמו. היכן הוא בעצמו התבלבל והאמין שיש מה לבקר בתוכו. השינוי יכול להיות הדרגתי, ויכול להיות שלם, מלא ומיידי. איך יודעים שהריפוי שלם? אז המחמירים יאמרו שאם זה במרחב שלנו, אז יש מה לנקות. אני אומרת, התבוננו בתחושות שעולות. האם זה מפעיל אתכם? או עובר לידכם, בעודכם מסוגלים להתבונן בזה בעיניים סולחות וחומלות, בלי שזה נכנס פנימה. אמירות של אחרים שנכנסות לתוכנו וצובטות, מראות לנו שיש בתוכנו מקום בלתי פתור עדיין שמבקש אהבה. והאהבה הזו היא שלנו לתת לעצמנו. ופה אנו לפעמים מתבלבלים ומחפשים אדם אחר שייתן לנו את מה שאנחנו לא יודעים לתת לעצמנו. וכשהוא אינו עומד בציפיות ולא מבצע את התפקיד שנתנו לו, אנחנו כועסים או נפגעים או נעלבים. התבוננו בחייכם. האם זה מוכר לכם? תחשבו על זה. מתי כעסתם לאחרונה? על מי? למה כעסתם? ועכשיו, למה באמת כעסתם?
תחשבו על זה לרגע. אז בכל פעם שאתם פוגשים ביקורת בחייכם, אדם שמבקר אתכם ושופט אתכם, ואתם חשים קיבוץ ולא ממש נעים לכם, יש לכם בחירה. אתם יכולים לעסוק באדם האחר, לכעוס עליו, להתרחק ממנו, לספר לחברים כמה הוא מעצבן ואיך פגע בכם, או לעצור לרגע ולראות אותו כשליח, כמורה של אור עבורכם, ולשאול מה הוא בא לשקף לי בתוכי. איפה אני מבקר, מבקרת את עצמי? באיזה תחום של חיי? באיזה היבט של עצמי? או איפה חוויתי ביקורת בפעם הראשונה וזה הכאיב לי? וזה לא חייב להיות ביקורת, זו סתם דוגמה. זה יכול להיות תחושה של מחסור באהבה, מחסור בתשומת לב. זה יכול להיות חוויה של אלבון או דחייה. לא משנה על איזו נקודה במעטפת אנחנו מדברים. לכל אחד המעטפת שהוא שם על עצמו. זה לא משנה מה אחר מביא למרחב שלכם. תסכימו לראות בזה הזדמנות לגדול עוד, הזדמנות לרפא עוד, הזדמנות להפחית עוד מחוויית הכאב ולהגדיל עוד את חוויית השמחה. בקורסים שאני מעבירה, אני מלמדת את התלמידים שלי איך להיכנס פנימה אל הלא מודע, לזהות את אותם חלקים שמבקשים ריפוי ושינוי, מתוך חיבור לאנרגיית הבריאה של אהבה תורה, ומשם אני מלמדת איך לשנות, איך לשלוף את כל מה שאינו מיטיב מתוכנו, ולהחליפו בתוכן חדש. יש אין ספור דרכים ושיטות נפלאות שמסייעות לנו בעבודה מבורכת זו. אתם כבר תבחרו את מה שהכי מדויק לכם, ואת המורה שהכי מדויק לכם. כשעולה הרגש הקשה, תקשיבו לגוף. איפה יש קיבוץ? איפה זה כואב? כנסו לשם, תהיו בזה לרגע, תרגישו. מאיפה זה מוכר לכם? מתי הרגשתם כך בפעם הראשונה? ותנו לזה לבוא. תנו לתשובות לבוא. למה אני רוצה לחזור לפעם הראשונה? כי לכל נקודה על גבי המעטפת יש שורש קדום ועתיק ממנו נוצרה. וכדי שהריפוי יהיה שלם, נרצה להביא אהבה וריפוי למה שיצר את אותה נקודה מלכתחילה, ולא רק למה ששיקף אותה בדרך במרוצת החיים שלנו. על כן, תסכימו להיכנס עמוק פנימה. תשאלו את עצמכם, על מה זה יושב בתוכי? למה זה מפעיל אותי? למה זה פוגע בי? למה זה נכנס אליי ומערער אותי? כשאתם עושים זאת, קודם כל, זה מסיט אתכם מהאשמת האחר בכאב שלכם, ולוקח אתכם למקום של התבוננות, למקום של גדילה, למקום של שינוי. והתשובות? הן תבונה. אין לי ספק שהן תבונה. וזה יהיה בהתאם ליכולת שלכם להכיל אותן, ובהתאם לזמן המדויק ביותר עבורכם. לפעמים תגיעו מיד לשורש, ואם זה יקרה, אתם כבר תדעו. לפעמים תגיעו כמה תחנות בדרך על השורש, וזה גם בסדר. זה לא משנה אם אתם מבינים מיד, או אם זה לוקח זמן. זה בסדר. ככל שתהיו נחושים בדעתכם להביא לזה ריפוי שלם, זה יקרה. כלל חשוב בעבודה פנימית מסוג זה, היו עדינים עם עצמכם. היו עדינים. בואו בחמלה ואהבה לתהליך הזה, שאינו מבורך כל כך, לא רק עבורכם, אלא גם עבור יקיריכם והעולם כולו. לא משנה מה עולה, לא משנה לאן זה לוקח אתכם. ככל שתוכלו, תסכימו לסלוח לזה. ואם קשה לכם לסלוח, תתחילו בלרצות לסלוח. כל יום, עוד קצת. היום,
אני רוצה לסלוח 2. מחר אני רוצה לסלוח 4. ויום אחד זה יהיה אני ממש רוצה לסלוח 10. ואז ממש תסלחו לזה 2.5. ואחר כך ממש תסלחו לזה 7.25. עד שממש ממש תביאו סליחה אמיתית ושלמה לחלק הזה בתוככם. וכל זה גם יכול לקרות ברגע. רגע אחד של כוונה, טהורה וסליחה שלמה. וכשזה קורה, כשסלחתם וריפאתם לגמרי את אותו חלק במעטפת שלכם, אז מגיע הרגע שבו העולם מחוץ לעצמכם והאנשים שבו יהיו פטורים מהתפקיד לשקף לכם את אותו חלק שביקש ריפוי בתוככם. ככה זה עובד. ככה זה עובד. ואני מדברת מניסיון אישי. ואני רוצה להוסיף כאן ולומר שכשאתם סולחים באמת ומתחברים למי שאתם באמת, אתם מבינים שמעולם לא היה באמת על מה לסלוח. הקורס בניסים אומר לנו שאלו שבטוחים בתוצאה יכולים להרשות לעצמם להמתין. תחשבו על זה לרגע, אני אומר זאת שוב. אלו שבטוחים בתוצאה יכולים להרשות לעצמם להמתין. מה זה אומר? תנו אמון. תנו אמון. היו בטוחים בתוצאה. החזיקו באמת על אף מראית העין. וריפוי יבוא. ריפוי של מה? של אותו חלק פנימי שהתבלבל ושכח שהוא מקודש, שאתם מקודשים, שאתם אור ואהבה. כי האמת שאין באמת מה לרפא, מלבד התפיסה שלנו את עצמנו. כי כולנו אהבה. כולנו מורים של כולנו. כולנו תלמידים של כולנו. מה אנו מלמדים? מה שאנו בוחרים ללמד דרך הדגמה. מה אנו לומדים? מה שאנו בוחרים ללמוד בזמן נתון. ככל שנסכים לוותר על העיסוק באחרים ממקום שופט, ובמקום זה נביט בהם תוך הוקרת תודה על הלמידה שהם מציעים לנו, על ההתעצמות שהם מאפשרים לנו, על המתנות שאנו מקבלים באמצעותם, נוכל לרקוד את החיים האלו מתוך משחק והרפתקה, בכלילות, בצחוק, בסקרנות, בפליאה, עם חסד ונדיבות ותוהר לב ובהודיה, על כל חלק שאנו מרפאים מתוכנו, על כל חלק שאנו מפוגגים מהמעטפת עד שלא תהיה יותר מעטפת, ונדע את עצמנו כפי שאנו באמת, ומהמקום הזה נראה את העולם וכל שבו באור אחר, ונראה את הקדושה שבכל אדם ואת הקדושה שבכל מפגש. יצא לי לשמוע הרבה אנשים מדברים על הקושי לשמור על חוויית חיים רוחנית בחיי היומיום. על כך שכשהם במסגרת של קורסים וסדנאות, מאוד קל להם לשמור על תדר של אהבה וחמלה ואחדות, אבל בתוך היומיום של החיים זה עובד להם. באמונתי, זה נובע מדבר אחד עיקרי. עם מה אנו מזוהים בתור עצמנו? האם אני גוף, שמוליק לצורך העניין, שמדי פעם חווה רגע של אהבה ללא תנאי, שפורץ מהליבה המקודשת של הווייתו, מבעד למעטפת, ודרך משקפיים זמניות אלו, רואה עולם של יופי ואהבה, בהבלחות של חוויות שמימיות? או האם אני מזוהה עם עצמי כנשמה, הוויה של אור ואהבה וקדושה, שזוכרת ויודעת את עצמה, כפי שהיא במהותה האמיתית, ומודעת לכך שחלק קטן ממנה
נמצא בתוך גוף שמתקיים במישור קיום פיזי. ובפשטות אני אומר, האם אני גוף שחווה חוויות רוחניות, או האם אני ישות רוחנית שקיימת בתוך גוף? מי אני? ככל שאנו מזיזים את המכשולים לראיית האהבה בכל שישנו, שהיא הבסיס לכל הדברים שישנם, שממנה הכל עשוי, שהיא הדבר הממשי היחיד שישנו. ככל שאנו מגלים את המהות האמיתית שלנו, אנו מבינים רוחניות אמיתית מהי. וכנגזרת של הדבר הזה, חווים מציאות פיזית מלאה בשמחה, כפי שלא הכרנו קודם. שמחה מתוך ההבנה הגבוהה ביותר ממישור הבריאה לשמחה. שמחה שאינה מושתתת על ניסיון העבר שלנו או על אשליות. יש הבדל בין ללמוד על רוחניות לבין לחוות את זה, להיות את זה, לנשום את זה, ולפרוץ את מגבלות הגוף במסע חוצה זמן ומרחב לחוויית אחדות והתמזגות עם אהבה ללא תנאי, בהתפשטות תודעה לכל מישורי הבריאה והיזכרות בניצוץ האלוהי שאני. המתנה הזו ניתנה לכולנו באופן שווה. חשוב שנבין זאת. זו אינה מתנה ששמורה רק לאנשים רוחניים, מתקשרים, מיסטיקנים וכו. כל אחד יכול, וכולנו נגלה זאת. כל אחד בקצב שלו. וככל שננקה את אותם חלקים מתוכנו שקוראים לאהבה, נעלה את רמת המודעות שלנו, נעלה את התדר שלנו, נאפשר לכל המולקולות שלנו לרטוט בשמחה ואהבה, ולאמת גבוהה ולחוויות והתעלויות מסוג זה לבוא אלינו. אני יודעת שזה אפשרי. זה היה אפשרי עבורי, וזה אפשרי גם עבורכם. אז כן, אנחנו נשמות של אור ואהבה, ניצוצות מקודשים של בריאה, וכן, נבראנו שווים, והננו אהובים באופן שווה על ידי בורא כל שישנו, אנרגיית הבריאה הקסומה, שמהותה אהבה ללא תנאי ותבונה אינסופית. וגם אם זה נשמע לכם רחוק מיכולתכם לחוות זאת או להאמין בזה, זה בסדר. גם אני לא האמנתי בזה פעם. גם אני רוב חיי שכחתי מי אני והתבלבלתי. אבל יום אחד נזכרתי ברמת חוויה של ממש. תקראו לזה התגלות. ומאז זה רק מתעצם מדי יום. עוד ועוד. וככל שאני נותנת אמון ומאפשרת לאותו כוח עליון להוביל אותי במסע שלי, אני נפתחת לעוד היבטים של אמת גבוהה ומופלאה, לעוד ידע. אני חווה אחדות עם הבריאה כולה, ואהבה לכל אדם מתוך עיניים שרואות קדושה בכל. ואם לרגע התבלבלתי ושכחתי, אז אני נזכרת שוב, אני סולחת ובוחרת מחדש. באמת ולא באשליות. היום אני יודעת ללא ספק שגם בתקופה הבאה לא ראיתי, בה האמנתי לאשליות ולסיפורים שסיפרתי לעצמי, על עצמי ועל העולם, גם אז זה לא ערער על מי שהייתי ועודני באמת, כי האמת הגבוהה של הבורא היא מוחלטת, ואין דבר שיכול לערער עליה, לא משנה כמה נבחר להיות יצירתיים. אנחנו אהבה. אני רוצה לשתף אתכם כעת בסיפור קטן ואישי, ממש מהשבוע האחרון. מצאתי את עצמי, מהרהרת, בנושא של נפרדות מול אחדות, ועל כך שכבר מעט לדתנו, מישור הקיום הזה של העולם הפיזי, מלמד אותנו נפרדות. אתה מוישל ואני אימא. זה שלך וזה שלו. ויש הרבה גופים שתוחמים את גבולות האדם והם נפרדים זה מזה, ויש להם שמות שונים והם לובשים צורה שונה וכן הלאה. ובמהרה אנו שוכחים את האחדות ממנה בנו. בעודי מערערת בכל זה, הגיע לי ככה פתאום זיכרון ישן לתודעה שלי, ופתאום קפץ. ונזכרתי איך כשהבן שלי היה ממש קטן, ממש ממש פצפון,
החזקתי אותו מול המראה באמבטיה, ואמרתי לו, הנה תומר. זה לקח כמה שניות, ופתאום הוא פרץ בצחוק, מתגלגל ממש, התפקע כולו. שתבינו, זאת הייתה הפעם הראשונה ששמעתי את הילד שלי צוחק. אני לא יודעת מה אתם הייתם עושים במקרה כזה, אבל אני, באותו רגע שהוא פרץ מצחוק, אני התחלתי לבכות. זה היה כל כך מרגש. השבוע, כשהזיכרון הזה קופץ לי לראש, פתאום נדהמתי. כי מה הבנתי? שהילד שלי, מאסטר שכמותו, צחק בפעם הראשונה לחייו מתי? כשהראיתי לו את עצמו במראה, ואמרתי לו, זה מי שאתה. כבר אז הוא הבין את מה שלי לקח שנים להבין, את מה שלי לקח שנים לגלות. אז יקרים, היקום מביא לנו מורים בכל מיני צורות, דרכים וגילאים. כולנו המורים של כולנו. והשבוע הבנתי יותר מתמיד איזה מורה מופלא הבן שלי עבורי. אז בואו נצא כעת להפסקה קטנה, ולאחריה יש לי הפתעה בשבילכם. רוח וכמה כוכבים בשמיים, תקליט ג'אז ישן מנגן, אני עוצם את העיניים ורואה אותך משתלב איתי כמו בציור של פיקאסו שהיה אצלנו בסלון. רוח ובאופק דממה, זמן שאני משתנה, אולי גם אתה, ומרגישה אותך מעטף אותי כמו רוח, כמו הים שלא מרפא, שלא עוזב רחוק. רוח וכמה כוכבים בשמיים, איך רצית אותי, איך רצינו בשניים. אני לוחשת לעצמי אותי, ואיך אהבנו כל כך,
חושבת. אז היום אני רוצה לתת לכם כלי נוסף לחיי היומיום שלכם, שמתחבר לכל מה שדיברנו עליו היום. אבל מאחר שהזמן שלנו קצר, אז אני אתן לכם את הגרסה המקוצרת שלו, ואת הגרסה הארוכה שתכננתי, אנחנו נעשה בשבוע הבא. שבוע הבא אנחנו גם נדבר על מסע הנשמה שלנו, ונבין דברים מהמימד הרוחני בצורה הרבה יותר רחבה. אז בואו עכשיו נעצום עיניים, נשב בנוח, שתי רגליים על הרצפה וידיים לצדי הגוף, או על הרגליים. ניקח נשימה עמוקה, וניתן לאוויר לצאת לאט לאט, וניכנס לשקט. נרפא את הגוף, נרפא הכל, ניתן לגוף לנוח, לרגש לנוח, למחשבות לנוח, ניכנס לשלום בתוך עצמנו, נהיה שלום. אני שלום. נביא עכשיו את המודעות שלנו אל הלב ונתחבר לאהבה שבלב שלנו. ממש נהיה אהבה בלב. אני אהבה, אני הלב שלי של אהבה, כולי אהבה. ונדמיין קרן אור שבוקעת מתוכנו מתוך הלב ומקרינה על עבר מסך דמיוני את הסרט של החיים שלנו. וניתן לו להראות לנו עכשיו את כל המתנות שכבר יש לנו בחיינו. תראו את כל הדרך שעשיתם עד כה בחייכם, נפרסת בפניכם. התבוננו בכל המתנות שכבר יש לכם בחייכם. מתנות שנשארות איתכם לעד. על מה אתם מודים? על מה אתם מודים? היכנסו לתדר של הודיה. הסכימו לראות מה כבר למדתם. מה כבר יש לכם בחייכם? ראו את הדרך שעברתם. כמה היא חשובה. כמה למדתם ממנה. מה למדתם ממנה? והודו. הודו לעצמכם. הודו למורים הארציים שזימנתם לעצמכם. הודו לאהבה שבראה אתכם בדמותה. הודו לעצמכם שאתם מסכימים ברגע זה ממש לראות את כל זה. כמה זה נעים לזהות את כל המתנות שכבר קיבלנו והם שלנו לעד. תסכימו גם להכיר תודה ולהכיר תודה על מתנות שאתם עדיין אינכם מודעים לקיומם בחייכם. הסכימו להכיר תודה על הניסים שלכם שכבר כאן ורק מחכים שתסכימו לראות אותם. על מה אתם מודים עוד? על מי אתם מודים עוד? על מי בחייכם אתם מודים על כך שהוא בחייכם? על מה בחייכם אתם מודים על כך שהוא בחייכם? על מי בעברכם אתם מודים? הודו, הודו עוד. תרגישו את ההודיה בלב. תרגישו את האהבה בלב מתפשטת למרחב, לכל עבר. ממכם, החוצה ליקום כולו. דמיינו איך כשהיא מתפשטת למרחב, היא נוגעת בכל אדם שאתם אוהבים, בכל אדם באשר הוא ובבריאה כולה. דמיינו שככל שאתם מאפשרים לה להתפשט למרחב, היא חוזרת אליכם בעוצמות אדירות, התמלאו בה כעת. כמה זה נעים, כמה זה נעים.
אני מזמינה אתכם כל בוקר להתחיל כך את יומכם מתוך הוקרת תודה, מתוך התבוננות על מה שיש, מתוך אהבה לעצמכם ולעולם. זכרו שאתם אהבה, שכולנו אהבה. היו ברוכים. יש אמת בסיפורים, ראיתי אנשים גדולים בוכים. אם אלמד מילים רכות, ראיתי אנשים גדולים בטעויות. יש מקום שבו אוכל לגדול, נוף אחר אצלו אומרים הכל. אם אבחר להשתנות, ראיתי ילדות קטנות גדלות. זה לא צריך להיות מסובך להתאהב ולבחור. נשימה ארוכה בטוחה השארתי בשבילך. יש ילדה עוד רגע בת 30, ראיתי את עצמי באחרים. מחכה שומרת לי דימה, בתוכה נשארת רחוקה. זה לא צריך להיות מסובך להתאהב ולבחור. נשימה ארוכה בטוחה השארתי בשבילך. זה לא